חזי שגב, ואני ילווה אתכם בזמן הקרוב באתר השחזור בראש פינה. הסיור שלי בדרך כלל מתבסס יותר על רכילויות, פיקנטריות, על התושבים שחיו פה לאורך התקופה, ואני אתבל את זה טיפה בהיסטוריה כדי לא להעיק יותר מדי. זהו, אני מקווה שתהנו, זאת אומרת, אני בטוח שתהנו, אין פה בכלל ספק. מניין הימים של ראש פינה מתחיל בבוקר לך בשנת תרלה את פציר ה... מכירים? אבל זה פתח תקווה. נכון. אז מה אתם מבלבלים אותי? לא, אבל באמת, בבוקר לך בשנת תרלה 1878, חבורה של 17 אברכים יורדים מהעיר צפת לפה על מנת להקים לראשונה בהיסטוריה היהודית יישוב יהודי חקלאי. לא היה יצור כזה לפני זה. התקופה שלהי האימפריה העות'מאנית, והאנשים שנמצאים פה במרחב שנקרא ארץ ישראל היום, אז לא היה, זה היה מרחב של האימפריה העות'מאנית. במרחב הזה נעים להם כ50,000 ערבים וכ25,000 יהודים. היהודים רובם ככולם, איך לא, יושבים בארבעת ערי הקודש, חברון, ירושלים, טבריה וצפת, והם למעשה מנהלים את המקומות הקדושים, שומרים על המקומות הקדושים. הם ניזונים מכספי תרומות שמגיעים מקהילות בדרך כלל מאירופה, ששלחו לפה את התרומות על מנת להשקיט את המצפון שלהם שהם לא פה, והתרומות האלה נקראו כספי החלוקה. כספי החלוקה הגיעו בדרך כלל לראשי הקהילה, והם היו מחלקים את זה בצורה שווה בין כולם. קודם כל, כמובן אנשי שלומם, אחר כך המשפחה הקרובה, וככה זה, היום זה קצת שונה, כי היום זה ממוחשב, אתם יודעים, זה... כן. בכל מקרה, התקופה הייתה מאוד קשה, והחבורה הזאת, לפעמים היה להם כסף, לפעמים לא היה להם כסף, והם החליטו לעשות מעשה, וזה היה באמת מאוד נועז. הם יורדים לפה, והם מתכוננים להקים פה את היישוב, כמו שאמרתי. היישוב נקרא גי עוני, אולי איזשהו עברות של השם של הכפר הערבי שהיה פה, ג'עוני. ג'עוני, דרך אגב, ג'ואן בערבית זה רעב, וזה מאוד התאים לתושבים הערבים שישבו פה בהתחלה, כי אתם יודעים, הם היו עניים מרודים, אז קראו לכפר שלהם ג'ואן, ג'עוני. אבל מאוחר יותר, שהם קצת התחילו להתארגן, כשהיהודים הגיעו לפה נהיה פרוספריטי של עבודה, אז הם קראו לזה ג'עוני, ואמרו שזה בגלל המים של המעיינות הם פותחים את התיאבון. אבל בסדר, זה... בכל מקרה, גי עוני מוקמת ב-1878, שנת תרל"ח, ויורדת לפה חבורה של 17 אברכים, כמו שאמרתי. בהתחלה הם יורדים לבד, אחר כך הם מושכים את המשפחות שלהם לפה, אבל הם מקוממים עליהם את הרבנים של צפת, מכיוון שאתם יודעים, עניין של שליטה, רבנים, הצעת רב והכל, הם לא קיבלו את זה, והם הסיתו את תושבי צפת כנגד המתיישבים פה, והחבורה מאוד סבלה, סבלה מזה שהם היו אורתודוקסים, וכל פעם שהם היו עולים לצפת על מנת ליהנות מהאורתודוקסיה או לאכול, לקנות אוכל כשר, אז פשוט החרימו אותם. נתנו להם להיכנס לבתי הכנסת, לא מכלו להם אוכל כשר וכו', ואפילו היו מכירים שסקלו אותם באבנים, וזה היה להם מאוד קשה. תוסיפו לזה גם את זה שלא היה להם מושג קלוש בחקלאות, אז הם עשו מה שהרבה עושים, הם הסתכלו מה שהערבים עושים ועשו כמוהם. הם ראו שהערבים זורעים תפוחי אדמה, זרעו גם הם תפוחי אדמה, ובאמת הזרעים נבטו, צמחו, גדלו, פרחו אפילו,
אבל תפוחי אדמה לא היה. התבעשו והחליטו לעקור, ורק כשעקרו גילו שתפוחי אדמה בעצם צומחים בתוך האדמה. כן, עד כדי כך היה להם ידע. בכל מקרה, החבורה הזאת באמת, גם עם המאבקים עם הבדואים פה על המים, החבורה הזאת הלכה ונשחקה, ולאט לאט המשפחות התחילו לחזור לצפת. אלא מה? נשארו פה שלוש משפחות. משפחת שוורץ, מה? לא, זה אחר כך רגע. משפחת שוורץ, משפחת קלר ומשפחת פרידמן. למה אני מלא אתכם עם הסיפור הזה? כי היה לנו ויכוח נצחי עם העיר פתח תקווה מי הם המושבות. והם אמרו, כן, באתם נכון לפנינו, אבל עזבתם וחזרתם ב-82, בעלייה הראשונה. אבל זה לא נכון, כי שלוש משפחות יהודיות נשארו פה לאורך כל התקופה. הערבים של הכפר ג'עוני אימצו אותם ונתנו להם ללקט מהשדות, וזה באמת החזיק אותם פה במקום הזה, וזה מה שנתן להם באמת את האפשרות להמשיך להיות פה. היום יש פה מישהו מפתח תקווה? כן. יש לי שאלה, מה הייתה הסיבה שהבנים הם כמונו? שמה? שהבנים. אני מעריך, אני לא יודע לאשורה, אבל אני מאמין שזה עניין של שליטה, אתה יודע. הרי הכל היה הולך פעם בעצת רב, כל דבר הזה. לא, לא. הם פחדו שלא יקבלו כספי חלוקה. ברור, לא, זה ברור, זה ברור. אבל גם יש את הקטע הזה. שלא שאלו אותם, אלא הם עשו את זה על דעת עצמם, וזה ידהים את הרבנים, כי זה לא היה מקובל עד אז. וגם בדיוק כל ראש שהיה אז בקהילה היה מקבל תרומות על פי כמות האנשים, וזה גם כן היה משהו ש... מי קנה את הקרקע? אם לא היה להם כסף? או, זה נחמד. המצב של... כל המצב בכלל, האדמות פה היו בכלל אדמות ג'יפטליק. אנחנו מכירים ג'יפטליק בבקעה, נכון? אבל ג'יפטליק זה בעצם אדמות סולטן, בדיוק אדמות המלך. נוצר איזשהו מצב אתם יודעים שכל העסק פה היה בנוי כמו בצבא. באיסטנבול היה המטכ"ל, וככל שזה ירד, זה הגיע עד לרמה של נניח גדוד או פלוגה. אז פה בראש פינה נקרא את זה פלוגה, בסדר? והמג"ד ישב בצפת. זה שמעליו ישב או בדמשק או בצור, תלוי, זה השתנה, וככה זה הלך ועלה כלפי מעלה. אותו נציג של הסולטן שישב פה בצפת, בסריה, הוא כבר הרגיש שהאימפריה הולכת ומתפוררת. ומה שהוא עשה, הוא המשיך להשליט בכוח את החוק הטורקי פה, אבל את המיסים ואת הכל הוא שכח לשלח לסולטן. איכשהו הם התגלגלו לכיס שלו. למדנו. ואז זה מה שבעצם קרה. עכשיו, הנציג המקומי, כדי למקסם את הכסף, היה מוכר, מחכיר כל שנה למישהו אחר את האדמות. מי שפה חקלאי יודע שאין דבר כזה, כן, להרוויח בשנה הראשונה על משהו שאתה עושה. אין מצב. אז האנשים הפסיקו להשקיע בכלל, ואלה שהחזיקו את האדמות מכרו את האדמות, אמנם בכסף מעט, אבל הכל היה מעט אז, מכרו את זה לחבורה של האברכים האלה, שהם הגיעו עם המעט כסף שהיה להם, הם אספו את הכסף וכאילו הקימו חברת מניות כזאת, שיהיה כסף משותף לכולם, ועם זה הם קנו את האדמות. הם קנו למעשה את מחצית אדמות הכפר שלו. זה ג'יפטליק, איך הם קנו אותה? בכאילו? הכל בכאילו, הכל היה פה בכאילו. הם קנו מחצית מאדמות הכפר ג'עונה, שזה בעמק, אנחנו נראה זה לקראת סוף המסלול שלכם איתי, ושניים מתוך שלושת המעיינות שהיו בהר. אבל זה שהם קנו, שוב פעם, זה לא עוזר כלום. הבדואים היו מגיעים לפה תמיד עם הצון שלהם, עם הסוסים, והיו רבים על המעט מים שהיו פה. זהו, כמו שאמרתי, שלוש משפחות נשארות פה, ואז הם מתגלגלים עד 1800
1882. באירופה קיימות ארבע אימפריות: האימפריה העות'מאנית, אוסטרו-הונגרית, פרוסית ורוסית. האימפריות קורסות אחת אחרי השנייה, הן היו קשורות גם בקשרי משפחה, והן קורסות לתוך עצמן. ברוסיה, באימפריה הרוסית, הצאר הרוסי אלכסנדר השני נרצח על ידי אנרכיסטים, ביניהם היו כמה יהודים, אנרכיסטים יהודים, מה שנותן לממשלה הרוסית גושפנקה להפיל את כל כובד המשקל על היהודים, איך לא, ומתחילים ברחבי דרום רוסיה, מה שהיום זה אוקראינה, מתחילים פוגרומים מטורפים, שוברים ליהודים את העצמות, ומי שיכול, כן, סופות בנגב, מי שיכול לברוח, בורח לכל מקום שהוא רק יכול, חלקם מגיעים לפה. באירופה הקלאסית הדברים קצת שונים, שמה האימפריות אמנם קורסות, אבל מתחילים לצמוח לאומים, למשל פרוסיה, זה שבטים שמתאגדים ויוצרים את גרמניה, אוקיי? וככה צומחת לצרפת ופה ושם, והיהודים רואים את זה, הם רוצים גם נתח בעוגה. אז קמות להם באותה תקופה שתי תנועות ציוניות מקבילות, פחות או יותר, שלצורך ההפשטה אני אקרא לאחת הציונות המדינית בראשותו של תיאודור הרצל. המון רעש וצלצולים, עשה קונגרסים יהודים בינלאומיים ונפגש עם שועי העולם, אבל מה יצא לנו מזה? חזון. קשה ללכת עם זה למקולת. התנועה השנייה שהייתה במקביל רצה, אני אקרא לה התנועה הציונית המעשית, ותנועה שנקרא חיבת ציון, חובבי ציון, תנועה שלמעשה ישבה על כל אירופה המרכזית, ולמעשה בכל יישוב שהיה בו איזשהו גרעין יהודי נוצרה שמה כאילו נוצר תא של התנועה הזאת. ופה באמת אנחנו כל הטיול שלנו נתייחס לחבורה מאוד מצומצמת שהגיעה מעיירה בשם מוינשט ברומניה. הם החבורה שהקימו פה את המושבה בעלייה ראשונה. מבלבלים להם קצת את המוח שם ואומרים להם ארץ ישראל, ארץ ציון, זבת חלב ודבש, וזה לא היה חלב של סופרסל, זה היה חלב אחר, כן. והם לא יודעים בעצם למה הם הולכים. להוריד את הכובע בפני האוכלוסייה הזאת, כן, הם מכרו את הבתים שלהם, מכרו את הרכוש שלהם ואת בתי עסק, והם עם הכסף שלהם הם עולים לפה. אין שם לא סוכנות יהודית ולא סל קליטה ולא כלום. הם עולים באונייה טטיס, יש פה איזה משחק כזה, טיטוס הגלה אותנו, כן, וטטיס מחזירה אותנו לארץ ציון. בכל מקרה הם עושים את הדרך לארץ ומגיעים לפה. האמת היא שלפני שהם מגיעים לפה, הם שולחים לפה, הם חכמים, שולחים לפה שני בחורים צעירים מרגלים על מנת לסרוק את הארץ ולראות איפה כדאי להקים יישוב. ואכן מגיעים לפה שני דודים, דוד שוב, שזה שוחט ובודק, ודוד בוקשסטר. צחי בוקשסטר? כן. זה בן נין של אותו אחד. כן. בכל מקרה, מגיעים לפה באונייה, לנמל יפו כמובן, כי זה היה הנמל היחידי שעבד באותה תקופה. והם יורדים מהאונייה, מתחילים להסתובב באזור תל אביב יפו שם. תל אביב עוד לא קיימת, בטח. אני אומר על האזור הזה, אחר כך יורדים לכיוון השפלה, וזה ממש לא מוצא חן ביניהם, כי הם באים מרומניה, מאזור הררי, עם פלגים של נחלים, והם מחפשים את זה, והם לא מוצאים את זה. אז הם מתחילים לעלות צפונה, ומטפסים על הכרמל, מתחילים להרגיש אוויר הרים ככה, מתחילים להרגיש פה בבית, אבל זה עדיין לא זה. ממשיכים ומגיעים לצפת. הם מגיעים לעת ערב לצפת, ושם הם נחים, ושם אומרים להם,
חבר'ה, בגי עוני יהודים כבר רכשו קרקע, היא כבר מוכרת כאדמה יהודית, תנסו לקנות את האדמה הזאת ותקימו שם את היישוב. ואכן הם יורדים פה למחרת היום, והיה יום חורף נוראי, החרמון כולו מושלג, נחל ראש פינה זורם, חבל הזמן, אי אפשר לחצות את הנחל מרוב מים שזורמים בו, כי אז לא תפסו את המים לשתייה והשקיה כמו היום. והחבר'ה המומים מהיופי של המקום, הם ישר שולפים את הפלאפונים, לא, יש פלאפונים. כן, הם שולחים טלגרמה, שולחים טלגרמה, מה שאומר חודש וחצי לכל כיוון, והם כותבים בטלגרמה לחברים שלהם ברומניה, תגיעו, מצאנו את מוינשט בארץ הקודש, יש פה הרים מושלגים, יש פה נהר. הם שומעים ברומניה נהר, מה הם יודעים? דנובה, זה מה שהם מכירים. אז הם מצרפים לחבורה נגר שההתמחות שלו הייתה בניית סירות דייג, והוא עוד מגדיל ראש, וכשהוא עולה לאונייה הוא מביא איתו חלקים של סירות, הרצפות דופן, דפנות, משוטים, שרק מגיעים לראש פינה, מחברים את כל הקיט הזה ויורדים לדייג בדנובה של ראש פינה. אבל הם מגיעים לפה באוגוסט, חודש וחצי, אז לא נפקחו להם העיניים? עד שהטלגרמה הגיעה. הם מגיעים לפה באוגוסט, חום אימים, כן? הדבר שיש פה בשפע באמת זה נחשים ועקרבים. הם לא יודעים את נפשם מרוב האכזבה, אבל הם מחליטים, אם הגענו לפה, נקים פה מקום לתפארת. ואיך אמרתי, להוריד את הכובע? הם באמת עושים את זה. אבל גם הם, איזה תובנה יש להם בחקלאות? כלום. אז גם הם, הערבים עובדים עליהם, תושבי צפת עובדים עליהם, ובחורים האלה שהגיעו לפה ממשכנים את עצמם למוות עד שהם לא יכולים לגלגל את החיים שלהם קדימה. בייאושם קירב הם פונים בצעקה ועזרה, ומי שבא לעזרתם כמובן ב-1883, שנה אחרי שהם הגיעו לפה, זה הברון רוטשילד, שלוקח חסות על כל המושבות בארץ ישראל. הוא מקים את איקה בשלב מאוחר יותר עם ברון הירש, אבל ניגע בזה יותר מאוחר. באותו זמן שהוא מחליט לקחת חסות, הוא בונה מערך של פקידים, פקידי הברון, שהבניין הזה שאנחנו נמצאים לידו היה בניין האדמיניסטרציה, והבניין הזה היה בית המגורים של הפקידים הרווקים. אלה שהיו נשואים קיבלו בתים יותר גדולים. פה הם פשוט גרו בחדרים כמו באכסניה. זה הבניינים המקוריים? המקוריים, כן. עכשיו, אתם בדיוק עליתם מגן הברון, וגן הברון היה מיועד אך ורק לטובת פקידי הברון, שהם היו אולי 60 איש פה, והמדריכים וכל הדברים האלה וזה, ורק הם יכלו להסתובב בגן הברון. בסופי שבוע ובחגים הם היו מסתובבים פה, כשהאנשים בשמלות הצמודות האלה שמתרחבות למטה עם, אתם יודעים, עם השמשיות הקטנות האלה, הלבנות, והבחורים כמובן בטוקסידו, והיו הולכים הלוך וחזור כזה וצ'פ צ'פ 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 צ'פ, כל הרכילות שהצטברה במשך השבוע. העיקרים עצמם יכלו רק לחלום, עמדו מחוץ לגדרות, הסתכלו בקנאה לגן הזה שהיו בו גם ברכות עם מזרקות והכל. זהו, היה גם קשר מאוד קשה בין התושבים פה לפקידות של הברון, מכיוון שכמו שאתם מבינים, ברגע שהברון נכנס לפה, הוא עשה איתם הסכם, חוזה מאוד דרקוני, ובו הם התחייבו שהרכוש שלהם, של הברון, ויותר מזה, הם שייכים לברון. יענו, גם אין להם פרסונל. ואם מישהו היה רוצה נניח לצאת לבקר מישהו במשפחה אחרת, במקום אחר, היה חייב לעבור דרך פקידות הברון, לדווח שהוא יוצא, כשהוא חוזר, לדווח שהוא חזר. ונוצרו המון המון קונפליקטים לאורך כל הדרך. אנחנו גם את זה נשמע בהמשך הדרך. מה הם קיבלו אבל? מה? מה הם קיבלו? בתמורה, כן, בתמורה הם קיבלו גמלה חודשית קבועה לפי גודל המשפחה.
אוקיי? יותר ילדים, יותר כסף. אבל בלי שום קורלציה למה שהם עשו. ושוב פעם נוצר מצב של תלות מוחלטת בין התושבים פה לגמלה של הברון. זה התחיל ב-1883, כמו שאמרתי, שנה אחרי שהגיעו לפה העולים מרומניה, ונמשך עד ראשון לראשון 1900. אז הברון מבין שהוא עשה טעות קריטית ויצר את התלות הנוראית הזאת של הפקידים בו, והוא פשוט קם ויוצא בבת אחת. עכשיו סביבות 50. אני חייב פה להגיד שבאונייה, באונייה שהגיעה לארץ בטטיס, הגיעו למעשה הרבה יותר, אוקיי? אבל הם רבו באונייה, אתם יודעים, יהודים. אז הם רבו באונייה והתחלקו לשתי קבוצות. קבוצה אחת הלכה לזמרין, היום זה זיכרון יעקב, והקבוצה השנייה הגיעה לפה. שוב, הריב היה על שמירת השבת, כן? מי שומר יותר? בסדר. בכל מקרה, זיכרון. פה היו אפי קורסים. כן. בכל מקרה, ראשון 1900, הכל נקטע. תחשבו על זה בגדול, כאילו כלל, אוקיי? כלל. מחר בבוקר נסגרת במכה. זה כל העובדים שעובדים בכלל, זה כל אנשים שעשו ביטוחים בכלל, אוקיי? זה כל הספקים שמביאים, כל כך הרבה אנשים קשורים לעסק הזה, והכל מתמוטט בבת אחת, וכולם בהלם מוחלט. כולם בהלם מוחלט. האמת היא שזה עשה רק טוב, כי מי שהיה חלש פשוט התאדם מפה, נעלם. ומי שהיה חזק, בזכותה אנחנו פה היום. הברון לא משאיר את החלל ריק, כמו שאמרתי, הוא מקים יחד עם הברון הירש את איקה, Jewish Colonization Association, ובשלב מאוחר יותר, אחרי שהברון הירש נפטר, הוא הופך את זה לפיקה. פלסטיין, אותו הדבר, בסדר? פיקה זה ארגון שחי ובועט עד היום. אם אתם רוצים להקים מושבה, אתם מוזמנים להגיע לאזור התעשייה של קיסריה, שם המשרדים של פיקה. חי וקיים עד היום. זהו. נתחיל ללכת? לא, חכו. סגור ביום שישי. כן. אנחנו לא יכולים להיכנס היום למבנה עצמו, בגלל ש יש שם היום שיח מורשת. נצטרך באמת להסתפק במסביב. בסדר, אנחנו נעשה סיבוב ונתקדם. זה מסעדה היום? אות שאליהם קשרו את הסוסים. פה אנחנו רואים את הבריכת השקיה שהשקו את הסוסים. בבתים לא היו מים זורמים. בבתים לא היו מים זורמים, אבל לסוסים של אורחי הברון כמובן שהיה מים. אתם רואים את העצי תות פה, העצי תות פה נשתלו על ידי פקידות הברון. הוא הקים פה, אחד המפעלים שהוא הקים פה היה מזרעיה למשי, וזה היה המזון העיקרי של התולעים. טוב חברים, בואו תצטמצמו ככה שתראו את החזית פה, בואו נעבור. אנחנו עובדים פה בפתח של מערה שנקראת מערת שלמה בן יוסף. יש שמכירים ויש שלא מכירים את הסיפור, אבל הסיפור הוא מאוד פשוט, סיפור של אהבה. השנה 1938, שנת ההבלגה. אתם יודעים ש-36-39 היו פרעות במדינת ישראל, והערבים פשוט השתוללו שחבל על הזמן, כאילו מה חדש אנחנו רואים, אה? והם פיצצו כל מיני מרכזי מסחרים, תקפו רכבים בדרכים וכו'. באותה תקופה יצאה מונית של יהודים מצפת לכיוון חיפה,
ליד מה שהיום כרמיאל, זה הכפר רמה. המונית עולה על מערב של מתנגשים, וכל תושבי המונית, כל נושאי המונית נרצחים. הבחורה שהייתה במונית הייתה חברה של שלמה בן יוסף, שהיה חבר פלוגת ביתר פה בראש פינה. יום לפני זה חבר שלו אחר נהרג גם כן ליד נהריה, וזה כבר הגיע לו עד לפה, הוא לא יכול לשאת יותר. ולמרות שזה שנת הבלגה שהמנהיג שלו ז'בוטינסקי היה חתום עליה גם כן אצל דוד בן גוריון, שהיה אז יושב ראש הסוכנות, למרות זאת הוא מרגיש שהוא לא יכול יותר. הוא קם, לוקח שניים מחבריו לפלוגה, קטינים, וביחד הם עולים על ההר פה למעלה, למקום שהיום נמצא שם, גם אז היה מלון מצפה הימים, ושם הם ממתינים בסיבוב לאוטובוס ערבי שיורד מצפת לטבריה. מה היה שם? הם עושים מערב לאוטובוס. מלון, חוות מצפה הימים של דוקטור ירוס. בשנות ה-20 הוא הקים אותה. עכשיו מה שקורה זה שהם עושים את המערב לאוטובוס ערבי שיורד מצפת לטבריה. צפת הייתה עיר מעורבת עם רוב ערבי, טבריה הייתה עיר מעורבת עם רוב יהודי, והאוטובוס קישר בין הערים מדי יום, רק שמי שהשתמש בו בדרך כלל זה ערבים. ואז באמת כשהאוטובוס מגיח מהסיבוב, הם זורקים עליו בקבוק תבערה ויורים באקדח מאוזר שהיה ברשותם. מכיוון שניסיון קרבי לא היה להם, אז הכדור בקבוק מתגלגל מתחת לאוטובוס וניצת בוואדי ממול. היריות לא פוגעות באף אחד באוטובוס, באף אחד, אבל יצרה פאניקה גדולה מאוד באוטובוס. הם עצמם, שלמה בן יוסף ושני הבחורים הקטנים שהיו איתו, בורחים משם, נכנסים פה לתוך המערה ומתחבאים בפנים. נותר יהודי בשם מזרחי, שיותר מזה אני לא יודע, ניסיתי לחקור, מגיע לפה, הוא רואה אותם שהם בורחים לתוך המערה, הוא מגיע לפה ושואל אותם, מה אתם עושים פה? הם משביעים אותו שלא יספר והוא נשבע להם, ואז הם מספרים להם, הם מספרים לו את סיפור המעשה, ועם המידע הזה הוא יורד למשטרת ראש פינה ומסגיר אותם לקצינים הבריטים. הם נתפסים ונלקחים לבית המשפט הצבאי הבריטי בכלא אקו. שלמה בן יוסף שהיה בגיר נשפט בגלל שהוא החזיק נשק למוות בתלייה, ושני אחרים למאסר עולם בגלל שהם היו קטינים. את 12 הצעדים שהוא עושה מתא הנידונים למוות לתא הגרדום, הוא שר את המנון ביתר, וכשקושרים לו את החבל על הצבא ושמים את הבד השחור, הוא צועק, יחי ז'בוטינסקי, תחי ביתר, והכל נגמר. חבריו מקבלים את הגופה שלו, לאחר מכן מובילים אותה לפה, ועושים לו פה לוויה סמי צבאית בבית הקברות פה, ושם הוא תמות. זה הסיפור של שלמה בן יוסף, הרוג המלכות באמת, בעת החדשה. הראשון. הראשון, כן. היו 11. כן, הוא הראשון. אני חייב להגיד פה משהו. יש לנו את התחושה שהבריטים היו נורא נגדנו עד הקמת המדינה. צריך לבחון את זה אולי בראייה קצת אחרת, כי מול ה-11 רוגי מלכות שהם תלו לנו, הם תלו גם 400 כמעט פורעי חוק ערבים. צריך שיהיה פרופורציה. ואם אנחנו זוכרים את הסתירה הנוראית שחטפנו מהבריטים,